יש איזה רגע כזה, כשהאמירה האמפתית או העמדה האמפתית שלך, שאת מביעה אותה, היא פוגשת את מי שמולך, יש שם איזה רגע בחיבור שהוא קסם, שהוא כאילו הזמן עוצר מלכת לשניונת. נכון, כן. זה משחל הלב. ממש, ממש. שלום לכם מאזינים ומאזינות, ברוכות הבאות לפודקאסט לידה כמסע. הוא מיועד להריוניות, לאימהות, לאבות ולאנשי מקצוע. לידה כמסע היא גישה, ספר ופודקאסט, שנותן בית למה שאת עוברת, מזכיר לך שאת נורמלית לגמרי, ועוזר לך לנווט בתוך כל הלא נודע הזה. אני אור סנדרוביץ', דולה ומנחת עיבוד לידה, ואת הגישה הזו למדתי מדנית שכאן איתי. אני דנית צור אלמוג, מכשירה נשות מקצוע בקורסי דולות ועיבוד לידה. אז מתחילות? יאללה. יאללה. אהלן. היי. מה נשמע? בסדר, בדיוק אחרי גל חום. ואיך זה מרגיש? וכמו ציר. להיות אחרי. כמו להיות אחרי ציר. מה, באיזה מובן? זה הקלה כזאת, גדולה. כמה גלי חום יש לך ביום? זה קצת תלוי כמה חם, כשחם אז זה מגביר את הגלי חום. אבל אני אסירת תודה, כי היו לי שנים של 5 גלי חום בשעה. עכשיו זה כמה פעמים ביום. וואו, זה טירוף. כן. זה אבל בא לפעמים עם עוד מתנות, עם בחילה. כן? לא ידעתי את זה. אצלי. אני רצינית בעניין של גלי חום, לא בפרש. אז כן, לפעמים זה ממש עם תחושה כזאת, לא יודעת אם המאזינות שלנו מעוניינות בכל המידע הזה, אבל עם תחושת בחילה. כולנו נגיע לשם מתישהו. תחושת בחילה וקצת כמו פרי התעלפות. וואו. שעולם מרתק זה תופעות של גיל המעבר. הורמונליות בכלל, דברים הורמונליים, זה מסתורין אחד גדול. בואי נחזור ל-20 שנה אחורה, 20-30 שנה אחורה. יאללה. אנחנו מדברות היום על נושא שהוא ממש אחד מאבני היסוד המרכזיות של הגישה הזו, של לידה כמסע וגם שלנו ושל מה שאנחנו כזה רוצות להעביר הלאה בעולם. לגמרי. והפרק של היום מדבר על אמפתיה ועל שיח אמפתי. ועל איך לייצר שיח שהוא יותר אמפתי. כן, השתתפתי לפני שבועיים, משהו כזה, בפאנל בבית ספר למיילדות של שערי צדק, על כל מיני סוגים של הכנות ללידות, והיה צריך בסוף, השאלה המסכמת הייתה, להגיד מילה אחת שמשקפת משהו מהותי בגישה שלך. ואמרתי אמפתיה. והרבה מהתגובות שאנחנו מקבלות, סביב הפודקאסט ומה שהוא מביא, זה קשורות בזה שהוא מאפשר שיח יותר אמפתי. אז בואי נדבר קצת, למה אמפתיה? אני בהתחלה כשבנינו את הפרק אמרתי לך שזה נושא לא סקסי. נכון, שכחתי מזה כבר, ואני אמרתי לך שזה נושא סופר סקסי. אז למה להקדיש לזה פרק? בעצם זה שזור בכל מה שאנחנו מדברות עליו, אבל רצינו לתת לזה רגע את הבמה, ממש, בגלל שזה לא השיח המקובל, זה לא השיח הנפוץ. וכל פעם שאני שומעת את זה, גם בשיח בין נשים, גם בשיח של נשות מקצוע, גם ברשתות, את השיח המקובל, אז בא לי להגיד, יש עוד דרך להתייחס לכל הנושא הזה של הריון ולידה, וגם להפך, כל פעם שאני מוצאת ברשת פרסומים או דברים שנשים אומרות שהם כן אמפתיים, זה כל כך בולט לי, שוואי, זה עושה משהו אחר, פותח משהו אחר בלב, עושה משהו אחר בשיח. כן, אני גם חושבת שאף פעם אין מזה מספיק. כאילו, תמיד אפשר עוד ועוד, וכשנשים מחפשות בתוך השלבים האלה של ההיריון והלידה, וההורות הראשונית, הן מחפשות לא רק עצות או מה כדאי לך לעשות, אלא אמפתיה. נכון, ועצות קל למצוא ואמפתיה קשה. נכון. זה מתקשר גם לזה שאנחנו מאוד נוטים לדוינג, ובאמפתיה יש הרבה ביינג, ובלהסכים לשהות, ויש לנו התנגדויות פנימיות לכל הדבר הזה, זה מרגיש לנו הרבה פעמים שאנחנו לא עושים כלום. כן. כאילו אם אני רק מקשיבה, הרבה פעמים נשים אומרות לי, מה, אבל רק להקשיב? אני אומרת, לא רק להקשיב. להקשיב, לא רק לתת עצות.
אבל זה מרגיש לנו כאילו לא עשינו כלום. ובעצם כשאנחנו בצד המקבל, זה מרגיש לנו המון. נכון. המון. אנחנו הרבה פעמים אומרות שזה כמו משחה על הלב. ממש. וגם כשאני עושה תרגילי אמפתיה בקורסים שלי, ואפילו שזה רק תרגיל, עדיין זה עושה תחושה כזאת של, כזה שאפשר לנשום. נכון. בעצם אנחנו רוצות גם לדבר על זה, בגלל שזה לא כזה פשוט, כמו שזה אולי נשמע. אוקיי, נהיה אמפתיות אחת אל השנייה, נהיה נחמדות אחת אל השנייה. זה לא כזה קל לסגל תגובות אמפתיות, ויש הרבה דברים שמפריעים לנו לעשות את זה, וגם כשיש מודעות, זה חמקמק. סיפרתי לך על זה שפעם רותם חזרה משירות לאומי כשהיא הייתה, והתעצבנה נורא על מישהי בעבודה שלה, והתגובה שלי האינטואיטיבית הייתה, טוב, אולי אם היית מקשיבה לה בקצת יותר אמפתיה, אז היה נמנע העימות הזה שקרה ביניכן, ואז היא הסתכלה עליי ואמרה לי, אמא, הפוסל במומו פוסל, וחשבתי, וואי, כאילו פספסתי את הרגע של להיות אמפתית אליה. אז זה נורא קל לפספס, זה נורא קל ללכת למקום שהוא יותר האוטומט שלנו. יש לנו מקומות יותר אוטומטיים, של עצות, של רעיונות, של שיפוטיות, של ביקורת. נכון. כן. וזה עוזר לפתח יותר מודעות לזה, כדי להכניס את זה יותר ויותר, גם לשיח הפנימי וגם לשיח החיצוני. הדבר הראשון שכזה לי עלה, זה מחשבה על כזה מעגלי אמהות, ועל בעצם להיות בתקופה הזאת שהיא כזה נורא נורא עדינה ורגישה של אחרי הלידה, ושהדבר שמניע בכלל זה הרצון שמישהו יראה אותי בתוך הקושי בעיניים טובות, ואני חושבת שהדבר הזה של שיח אמפתי זה מה שעושה את ההבדל. בסוף כולנו רוצים שיראו אותנו, כאילו מה אנחנו רוצים? שיראו אותנו ויאשרו אותנו ויגידו לנו שאנחנו בסדר, גם כשאנחנו בוכים וגם כשאנחנו מעצבנים וגם כשאנחנו... תחת לרצון ללכת למעגל אמהות כדי ללמוד עיסוי תינוקות, או כדי ללמוד איך להרגיע אותו כשיש לו גזים, בעצם מתחבא לא מאוד עמוק הרצון למצוא מקום שיש לי בו אפשרות להיות אני. כן. ולקבל איזה חיבוק. אמפתיה היא סוג של חיבוק במילים, וזה עוזר לנו לקבל את עצמנו כמו שאנחנו. שזה מצרך יקר וקשה להשגה. ממש. כן, וכל מה שאנחנו אומרות מיועד בפרק הזה, מיועד גם לנשות מקצוע, שאני חושבת שהמקום האמפתי, העמדה האמפתית, היא הבסיס של תמיכה בלידה, גם בתור דולה, גם בתור מיילדת, וגם בתור אשת מקצוע, הרבה פעמים יש את התחושה הזאת של אני צריכה לעשות, לפתור, כן. להוציא אותה מהכאב שלה, להוציא אותה מהמצוקה שלה, והרבה ממה שעוזר באמת, זה יכולת שהייה ויכולת אמפתית. אז בואי ננסה רגע להגדיר מה זה אמפתיה. תני לנו איזה הבנה על מה אנחנו מדברות כשאנחנו אומרות אמפתיה. כן, אז ההגדרה שלי הושפעה כבר ממלא מקורות שונים לאורך השנים, אז אני לא יודעת כבר להגיד בדיוק מאיפה היא באה, מהרבה מקורות שונים יחד. אבל הדבר הראשון שחשוב להבין זה שזה עמדה פנימית. זה לא בדיוק רק המילים שאת מוציאה מהפה, או המשפטים המדויקים יותר או פחות, אלא זה עמדה פנימית. והעמדה הפנימית הזאת היא עמדה שיש בה הרבה הקשבה, נוכחות. יש איזושהי סקרנות שמונעת את זה שבאים מהנחות מוקדמות, אלא באים לפגוש אותך איפה שאת. וזה בעצם היכולת להיכנס לרגע לנעליים של השני, להבין איך הוא חווה את עצמו או את עצמה ואת הסיטואציה, ולתת לה הרגשה שהיא מובנת. אני חושבת שאם זוכרים את זה, את העניין הזה של המובנת, זה עוזר להבין משהו מאוד מהותי על אמפתיה. המטרה שלך היא לא לעודד אותה דווקא, לחזק אותה, להוציא אותה, להראות לה, להסביר לה. לפתור לה. המטרה שלך, לתת לה תחושה שהיא מובנת, וכשאנשים מרגישים מובנים, אז הם מרגישים פחות לבד. ואולי שווה גם לחדד שתור דולה את לא רק נגיד באמפתיה. את עושה דברים, את מייעצת, את זה, את כאילו, גם בתור אימא, גם בתור... ברור. לפעמים נדרשות ממך עוד המון פעולות אחרות, אבל זה כמו להגיד,
מתחת לכל הפעולות האלה, בבסיס שלי, קודם כל, הצבע בסיס שעליו אני פועלת הוא כזה, של אמפתיה. ואז אני יכולה לבחון, האם באמת צריך עכשיו פעולה, או שלא צריך אולי שום פעולה, ורק להיות בצבע בסיס הזה. וכל דבר כאילו נבנה על זה. ממש, ואם נותנים עצה או מציעים פעולה על הצבע יסוד הזה של אמפתיה, זה יישמע אחרת. נכון, ממש. כן. נכון, זו הגדרה נורא יפה, היכולת להיכנס לנעליים של אדם אחר, והחיפוש שלה, איך לגרום לה או לא להרגיש מובנים. נכון, אני אוהבת לעשות תרגיל כזה לעצמי לפעמים, לראות בתוך סיטואציה שיש בה איזשהו קונפליקט, לאו דווקא שלי, בטח שלי, זה יותר קשה, אבל אפילו להסתכל על סיטואציה שאני צופה בה, ויש בה קונפליקט, ולנסות להתאמן לראות את זה גם מהעיניים של הצד האחד, וגם מהעיניים של הצד השני. כן, עוד נדבר על זה, כי זה גם קשה, כי זה בדיוק מה שאנחנו לא עושים כשאנחנו בקונפליקט. נכון. אנחנו נורא מתבצרים בעמדה שלנו, ומחזיקים בחזק חזק, כדי לא לראות דווקא את המציאות מהעיניים של הבן אדם שמולנו. נכון, זה קשה. זה קשה, כן. האמירה הזאת של להיכנס לנעליים של השני, זה דבר מורכב לעשות. כי בעצם מה זאת אומרת להיכנס לנעליים של השני? איך אני אכנס לנעליים שלך? אז בעצם אם מנסים לפרק את זה, כמו להעט את הסרט של מה שקורה, אז אני שומעת את מה שאת אומרת, ואני בעצם כן הולכת פנימה לתוך עצמי, ואני מחפשת בתוכי זיכרונות, הבנות, היכרות פנימית עם הדבר הזה שקורה לך. אני מחפשת את הדבר הזה בתוכי, התמודדות עם קושי, עם כאב, עם אובדן, עם שמחה, עם כל דבר. עדיין כל אחת חובה את זה, כמו שהיא חובה את זה, ולכן זה מה שמורכב כאן. אני הולכת לתוך עצמי, אני מוצאת בתוך עצמי למשל, איך זה היה לי להרגיש שנעלמו לי חלקים שלמים של עצמי כשנהייתי אימא, בשביל לפגוש את מי שמולי, שחובה עכשיו את האובדן זהות הזה בתחילת האימהות, אבל אז אני לוקחת את הדבר הזה, ואני חוזרת חזרה אליה, בניסיון לא להשליך את זה פשוט עליה, היא כמוני. לא, אני מחפשת בתוכי משהו דומה, כדי להתחבר רגשית, אבל אז אני צריכה לעשות לזה איזושהי התמרה, איזושהי אלכימיה. יש כאן איזשהו תהליך שהוא עדין, של זה דרך חיבור לתוך עצמנו, אבל עדיין להישאר בעמדה סקרנית, פתוחה, רואה את השני, את השנייה. מה זה ההתמרה? אבל ההתמרה זה, את מתכוונת כדי לא לדבר רק מתוך החוויה שלך, כדי כן להתחבר רגשית, אבל להיות סקרנית לחוויה שלה? כן, יש כאן איזה, כאילו התחברות לחומרי יסוד שמהם עשויים החיים, שאני מכירה אותם בתוך עצמי, כן. אבל אז חזרה אליה עם עיניים, לב, ראש פתוח, כדי לראות ואיפה זה פוגש אותה. כי לפעמים זה פוגש אותה לא כמו שזה פוגש אותי. ואני עדיין רוצה להבין את זה. כן. וגם אם אני לא מבינה בדיוק, ואמפתיה אמיתית הרבה פעמים קורית תוך כדי שיח. אפשר פשוט, אחרת זה יהיה מלא השלכות. צריך לברר בעצם רגע איפה היא. כן. זה שיש לכם נקודת דמיון אחת דומה, זה לא אומר שכל החוויה שלכם דומה. נכון. אבל זה כן מה שמאפשר לך בסוף להיות אמפתית. כן. זה ריקוד הדין כזה. ממש. איזושהי התחברות למקום האנושי, המוכר, כן. אבל אז הבנה שהמקום האנושי הזה יכול להופיע במלא צבעים. כן. וצורות. כן. כן. ויש הרבה דברים גם שהם מתבלבלים עם מה זה אמפתיה, דווקא מתוך החיבור למקום האנושי הזה, וגם בדרך כלל כן מתוך הרצון לעזור ולהקל, אז אנחנו מבלבלים כל מיני דברים וחושבים שהם אמפתיה. אז בואי רק בשביל לעשות קצת סדר, ולהבהיר קצת יותר את הנושא הזה, בואי נדבר קצת על מה זה לא ומה זה כן. אז הדבר הראשון שזה לא, זה לא עצות. נכון? אמפתיה זה לא בהכרח לתת מלא עצות לאיך אני אפתור לך את הבעיה שאת נמצאת בה. אני אפילו רוצה להרחיק לכת ולהגיד שאמפתיה זה בהכרח לא לתת עצות, למרות שאפשר אחרי שאת באמפתיה גם לתת עצות, אבל זה לא זה. זה לא זה. עצות זה עצות. כן. כבודן במקומן מונח, ולפעמים מיותרות לגמרי, אבל כן. אמפתיה זה משהו אחר, והוא ממש לא עצות. וה-go to הראשוני של רובנו
בטח נשות מקצוע, אבל גם חברות. זה עצות. כן, כן. אנחנו פוגשות כאילו מישהי שבאה אלייך ואומרת, ניסיתי הכל, ועדיין ההנקה לא הולכת לי, ואת רואה שהיא מבואסת מזה, היא לא שלמה עם הדבר הזה, ואז הרבה פעמים הנטייה תהיה להגיד, אבל ניסית את זה ואת זה, אבל ראיתי יועצת הנקה כזאת וכזאת, יש לי אחת מעולה, יש לי אחת מעולה. אני שמעתי על מישהי ניסית חילבה, ניסית מורינגה, ניסית זה, כאילו, ישר לקפוץ למקום של העצות, וסביר להניח שהמישהי הזאת, אם היא אומרת לך שהיא ניסתה הכל, והיא מבואסת מזה, סביר להניח שהיא שמעה כבר את רוב העצות שתתני לה. כן, ותמיד לנו בתור הנותנת עצה, יש איזו הרגשה שזה, וואו, העצת זהב שהיא לא שמעה עדיין. כן. ושהיא חייבת לשמוע. כן, נכון. כן, אבל אם נרצה להגיב אליה באמפתיה, אז נגיד לה, קודם כל, וואו, איזה קשה זה, שאת נורא נורא רוצה, וזה לא קורה, ושאת מרגישה שמיצית את כל האפשרויות שלך. ועדיין, על אף שניסית הכל, זה לא קורה, זה ממש ממש מבאס. כן. ואיך מדגדג להגיד, אבל. נכון? ממש, אפילו בהדגמה אני שומעת איך בתוכי. הוא נמצא שם כמעט בסוף, זה מרגיש כאילו, מה, ככה אני אשאיר אותה? כן. לא, אבל אולי תנסי עוד, ואופס, זה עצה אחת. או, אבל יהיה בסדר, את עדיין תהיה... ניחומים. כן, לנחם. כן, כן. והאבל הזה, זה נורא מעניין, האבל הזה, כשיש משפט אמפתי ואחריו אבל, החצי השני של המשפט אחרי האבל, פשוט מוחק את האמפתיה. את החוויה של האמפתיה. אחרי אמפתיה צריך רגע פשוט להיות, אחרי אמירה אמפתית, לנשום, כן. ולהיות רגע איתה, שכרגע הבנת אותה, שאיזה ייאוש זה, לנסות כל כך הרבה, להפוך כל אבן, ובכל זאת לעמוד מול זה שזה לא עובד. כן. כן, וזה הדבר הזה של ללכת בתוכי, אני לא צריכה גם להיות מישהי שהתקשתה בהנקה או ויתרה על הנקה. לא, מספיק שאני, כמו כל בן אדם. מתחברת לחוויה של ניסיתי מאוד מאוד משהו, ועדיין זה לא התממש. בדיוק. קרה כמו שרציתי. את זה אני מכירה, גם כן. אם זה על משהו שלא קשור בכלל. כן. וגם לדבר הזה של, וואו, הרבה פעמים אני רציתי פשוט שיתנו לי מקום להתבאס רגע. כן. כאילו בעצם האמירה האמפתית הזאת, הכוונה שלה זה להגיד, את יכולה שנייה לשהות פה. לא להמשיך לחפש פתרונות, לא להתחיל להסתכל ולהיות בהוקרת תודה על איך זה, לא לחפש איך דווקא כן יהיה בסדר. כאילו את יכולה שנייה להיות במקום שאת נמצאת בו כרגע, ברגע הזה, שזה להתבאס. כן, ואני יכולה להיות איתך. כן. ברגע הזה, שבאמת זה עושה, זה משהו חזק בקשר. כן, כי זה האישור, זה התיקוף. כאילו כשמישהו נמצא איתי בקושי שלי, אז אני מקבלת תוקף לקושי שלי, ולמי שאני, כמו שאני. כן. נוטות לחשוב שרגשות לא נעימים, הם משהו שחייבים מהר להיפטר ממנו, כי זה לא נעים. כן. כן, כי זה לא נעים וזה לא נוח. כן. כשמישהו למטה, אנחנו מרגישים שאנחנו צריכים להרים אותו, אבל בעצם מה שקורה זה שאם אנחנו מוכנים רגע לשבת איתו שם, אז מעצמה תהיה תנועה. זה דבר שצריך להאמין בו בהתחלה, כן. ואז לראות אותו קורה, לראות כן. שאם את מוכנה רגע לשהות עם הבן אדם, לא, זה לא אומר שאתם תטבעו יחד בתוך הביצה הזאת. אז אמרנו שאמפתיה זה לא לתת עצות, או לנסות לחזק את רוחו בכוח של מי שנמצא עכשיו בתוך מקום סובל או כואב. ואיזה עוד תגובות נפוצות יש חוץ מעידוד ועצות, שהן לא אמפתיה במובן שאנחנו מתכוונות אליה? יש את הדבר שנשות מקצוע מכירות היטב, אבל לא רק. את חזקה, את לביאה, את גיבורה, שזה כל מיני מחמאות וחיזוקים. אז אם נקשר את זה למה שאמרנו בהתחלה על ההגדרה של אמפתיה, שהמטרה שלה זה לתת למי שמולך להרגיש מובנת, אז את לביאה, יכול אולי להרגיש כמו אני מובנת, אם באותו רגע הרגשתי כמו לביאה. אבל אם באותו רגע ממש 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 לא הרגשתי ככה, אז זה מרגיש ההפך מלהבין אותי. כן. זה מרגיש שלא רואים אותי. כן. שזה מעניין, כי זה אחד הדברים הכי נפוצים, וגם אני עושה את זה כדולה הרבה פעמים, ולפעמים זה באמת,
כאילו לפעמים זה כן מה שאישה צריך, כאילו לפעמים זה יכול מאוד לרומם כזה. מאוד. להזכיר לך איזושהי איכות שקיימת בך, שאת יכולה להתחבר אליה. אנחנו לא באות להגיד לא שאין מקום לעצות, ולא שאין מקום למחמאות וחיזוקים. אנחנו כן. רק באות להוסיף לתוך הסל, משהו שהוא במיעוט בדרך כלל. כן. יש פחות מדי. כן. זה לא שאנחנו שופטות את הרעיון של חיזוקים ומחמאות, זה לא שאנחנו לא נותנות חיזוקים ומחמאות לפעמים בלידות, זה לא, הכוונה היא לא להגיד גם שזה חסר רגישות לתת חיזוקים ומחמאות. לפעמים זה הכי רגיש. כן. הכוונה היא לחדד קצת לצורך השיחה גם. בעצם במציאות שלנו אנחנו לא מפרידות ואומרות, הרמתי עכשיו את דגל החיזוק ועכשיו את דגל האמפתיה, וזה הכל בא כן. ביחד, בגלל זה דיברנו על הצבע בסיס הזה, או על העמדה הפנימית האמפתית, כן. שמתוכה גם חיזוקים ומחמאות יישמעו יותר אמפתיים, גם כן. עצות יישמעו יותר אמפתיות. אבל לצורך החידוד של מה זה אמפתיה, לעומת התגובות שאנחנו רגילות להגיב יותר בקלות. זה יותר נגיש לנו הרבה פעמים, מחמאות וחיזוקים, מאשר אמירה אמפתית פרופר, כן. כזאת במרכאות. כן. במציאות באמת זה לא מעבדה המציאות, וזה כן. הכל ביחד. אבל אנחנו מפרידות רגע, בשביל לחדד לכולנו מה זה ומה זה לא. להבין את השיח. כן. אז בוא ניתן רגע דוגמה, שלמשל, מה זה יהיה להגיב בחיזוקים ומחמאות, ומה זה יהיה להגיב באמפתיה ליולדת שנמצאת עכשיו בשלב המעבר, והיא אומרת, כמו שאופייני בשלב המעבר, שהיא מפחדת למות, שהיא לא יכולה יותר. כן. חיזוקים ומחמאות, ולפעמים זה במקום. את יכולה, כן. את חזקה, את מעולה, יש לך. את עושה את זה. את מדהימה. כן. אמפתיה יהיה יותר להגיד, אני יודעת, זה יכול להרגיש כמו להיות על קצה של צוק, וזה ממש מפחיד, ואני איתך, צעד צעד. ואז אפילו יכול לעבור, את עושה את זה. כן. כי זה לא נפרד, כמו שאמרנו במעבדה. כן. כשאני עושה את זה אפילו במשחק תפקידים, אני מרגישה את מדהימה, את עושה את ההתגייסות הפנימית שלי, כאילו משהו מתכווץ בתוכי למין אגרוף. כן. נכון. כן. נכון. נשימה כזה נעצרת. ובאמירות האמפתיות יש משהו רך, והאגרוף נפתח, האגרוף ביד נפתח, והכתפיים יורדות. כמו שהייתי לא מזמן בלידה, והייתה במים וזה, וכל פעם כאילו אמרתי, אני כבר לא זוכרת מה זה היה שאמרתי לה, אבל כאילו אמרתי לה כל פעם כזה, זה קורה, אבל זה קורה, כאילו כל ציר כזה, ובאמת התכוונתי לזה, שאני רואה שזה קורה, כאילו זה שיש צירים כאלה, זה אומר שזה מתקרב, אבל בפעם החמישית שאמרתי לה את זה, היא כבר לא יכלה יותר לשמוע את זה. אתה כזה, די, תפסיקי להגיד לי את זה כבר. אז לפעמים זה כאילו לא רק החיזוק המחמאה, אלא זה שכאילו צריך שם יצירתיות במה את אומרת. כן, כי זה יכול להרגיש כאילו לא אמפתי, וזה שאת כל הזמן בחיזוקים ובמחמאות, וכאילו... אני רואה הרבה פעמים גם שמישהי בכלל לא מדברת על פחד בלידה, אז הנטייה היא לפתור את זה, להוציא הומאופתיה, להוציא עשבי מרפא, לדבר על זה במובן של בואי נפתור את הפחד ונראה איך שהוא לא יהיה כאן חלק מהלידה הזאת, ישר גם עם המחשבות שזה עוצר את הלידה. כן. והרבה פעמים כל מה שצריך זה להגיד, כן, לידה זה מפחיד. כן. ואפשר לפחד וללדת. כן, נכון. את יכולה ללדת עם הפחד. כן. אחת ההתנגדויות שיש הרבה פעמים לתלמידות שלי ולאנשים בכלל לאמירות אמפתיות, זה שאמירות כאלה אמפתיות גנריות כמו, אני שומעת שהיה לך ממש קשה. אוקיי. יכולות כבר להביא את הסעיף, כי הם איבדו משהו מהאותנטיות. פם אינגלנד קוראת לזה אמירות אמפתיות מקופסת שימורים. שעדיין לפעמים זה יכול לעבוד, וואי, זה נשמע לי ממש קשה. אבל אם אפשר לדייק יותר זה נשמע לי ממש קשה, זה עובד יותר טוב, כי מרוב ששחקו לזה את הצורה במיוחד עם אני שומעת בהתחלה. כן. אז לפעמים זה כבר עובר לאנשים מעל הראש, במקום להרגיש כמו משחה על הלב. אז ככל שמצליחים יותר לדייק ולהגיד בעצם, לנסות להבין בשיח מה האישה באמת מרגישה, ובמקום קשה אולי להגיד מתסכל או מפחיד, או מזעזע או מטלטל. אני חושבת שזה קשור למה שאמרת על העמדה הפנימית, כאילו אם את בנוכחות או לא בנוכחות, והוצאת את זה כי את יודעת שכך צריך להגיד, או שאת באמת רגע פה מקשיבה, סקרנית, מחוברת. עכשיו בסדר, גם לא תמיד יכולות להיות מחוברות כל הזמן לרגש, וכאילו לפעמים
אני מאוד בתוך רגש אחר שלי, ואני, קשה לי למצוא את הפניות. נכון. אבל העובדה שהפנס מכוון ליותר נוכחות ולחיבור רגשי לסיטואציה, זה מה שעוזר הרבה פעמים, למצוא את האמפתיה. כן, פתאום התחדד לי, לא שזה משהו חדש, אבל כשדיברת זה התחדד לי איך באמפתיה יש בו זמנית חיבור לעצמי ולשני. נכון. בד בבד. נכון. וזה מקום שגם הוביל אותי לדבר על משהו שאני חושבת שהוא הרבה פעמים איזשהו מחסום שיש לנו בראש לגבי היכולת להיות אמפתיים, שזה המחשבה שאם אני אהיה אמפתית למישהו, זה כאילו קצת לוקח ממני. כאילו זה לוקח ממני משאבים רגשיים. כי אם אני אלך עכשיו למקום שמרגיש את מה שהוא מרגיש, או נזכר באיך זה להרגיש את מה שהיא מרגישה, אז יש איזה פחד שזה כאילו יגרור אותי לשם. ירוקן אותי גם, מכוחות. וירוקן, בדיוק. ואני חושבת שמה שאנחנו מנסות לתאר כאן זה איזשהו מהלך של, כן, זה להתחבר למקום הזה, אבל זה לא לחזור לאיפה שהיית. שמעתי מישהו מסביר על ההבדל בין אמפתיה להזדהות יתר, שזה עוד הבדל, עוד דבר אחד שאמפתיה היא לא, והיא או הוא אמרו, לא זוכרת שזה, אמפתיה זה כמו להיות בנעליים של השני, והזדהות יתר זה לשכוח את הכמו. ופשוט להיות בנעליים של השני. ולאבד את הגבול בין, לאבד את עצמך. כן, שוב, זה הריקוד העדין הזה בין להיות להיות כמו בתוך הנעליים של השני, לבין להחזיק גבולות מאוד ברורים שזה לא את. זה מישהו אחר שחווה את החוויה הזו עכשיו. כן. ואם את מחזיקה את הגבול הברור הזה, אז את גם יותר בטוחה מבחינת כמה זה מרוקן או לא מרוקן אותך. כן. אני חושבת גם שזה כמו שדיברנו בפרק על הכאב, פרק מספר 3, שהדבר הראשון שעוזר בהתמודדות עם כאב, זה להסכים לזה שכואב. לא להיות בחדר לידה עם צירים אינטנסיביים, ולצפות להיות בתאילנד ולהרגיש כאילו את עכשיו עושה מסאז'. כאילו, זה להסכים לזה שזאת הסיטואציה עכשיו. כאן אני נמצאת במקום הכואב הזה. ואז יש משהו ביכולת להיות אמפתית למישהו, וזה מתקשר לכל מה שאמרנו, שזה כאילו להסכים לזה, שזה מה שקרה לו, שזה קרה לו, אם אני מסכימה לזה, זה אומר שגם אני מסכימה לזה שזה יכול לקרות גם לי, או אפילו שזה קרה לי, וזה הצעד הראשון, ואז לראות להתחבר למשאבים שלי עזרו, או שאני מדמיינת שיכולים לעזור לו, או לברר איתו מה המשאבים שלו. או לברר איתו מה המשאבים שלו, ולהחזיק עבורו את המקום הזה של, זה כואב, זה קשה, ויש לאן ללכת, כאילו, ויש חיים עוד לחיות, כן. אבל זה דורש קודם כל, לא להיות במקום של, וואי, איך זה קרה, כאילו לא להיות בהתנגדות. ההתנגדות, וזה מכניס אותנו לתחושת חוסר אונים, ואז מתגייס איזה מין משהו של חייבים לצאת משם. כן. אני חייבת להוציא את עצמי, ואני חייבת להוציא את מי שמולי, כן. ולא להיות פה. כן. זה באמת מתקשר לדבר הזה, שהזדהות יתר, כן, שזה עוד משהו שאנחנו נוטים לעשות, שהוא אינו אמפתיה. כן. הזדהות יתר. ממש, סביב לידה, נפוץ ביותר. כן. בגלל שהרבה נשים עוברות את אותם דברים על הנייר, כן. הרבה נשים מתמודדות עם קיסריה, הרבה נשים מתמודדות עם כאב, הרבה נשים מתמודדות עם דברים לא צפויים. אז כל סיפור לידה מאיר איזה מיליון סיפורי לידה מולו, גם אצלי, ואצלי לא ככה, אבל אצלי ככה. כן. לפעמים נשים כאילו שואלות שאלה בקבוצת פייסבוק, באיזה בית חולים ילדת ואיך הייתה, כאילו, איפה כדאי לי ללדת, ואז כל אחת עונה מהחוויה שלה על הבית חולים, ובטוחה שגם זה הסיפור שלה, זה הסיפור האובייקטיבי של המקום הזה, כן, החוויה האחת שקרתה לה, או 3 חוויות שקרו לה בבית חולים, זה אומר עכשיו משהו על מי שמולך. וגם אחת התגובות האופייניות שיש לנו בגלל הזדהות יתר, זה שאנחנו מתחילות יחד עם מי שסיפרה לנו את הסיפור שלה, לכעוס על הצוות הרפואי, על הבית חולים, על הבן זוג, על הבן זוג, על הדולה, על המיילדת. אוי, ממש.
שזה גם תוצאה של הזדהות יתר. אנחנו בעצם מצטרפים אליה, ויחד איתה, כן, עושים על... מסיבת השחרות. כן, בדיוק. להשחיר את כל מה שצריך להשחיר. כן, למצוא אשמים יחד איתה. כן. אז בוא ניתן עוד פעם דוגמה, במצב, באיזושהי סיטואציה, איך זה יהיה להגיב מתוך הזדהות יתר, לעומת מה תהיה תגובה אמפתית במצב כזה. אז נגיד אימא שהיא אחרי קיסרי, והיא באה לעוד לידה, והיא רוצה ללדת ויבק, והיא מגיעה לעוד ניתוח קיסרי, ואז אחרי זה בדיעבד היא מספרת שלצוות לא הייתה באמת נכונות לויבק, שעל הירידת דופק הראשונה רצו לחדר ניתוח, שסתם זה היה בגלל חוסר סבלנות של הרופאה, ושהיא רק רצתה לרצות, אז היא לא אמרה שום דבר. אז בהזדהות יתר, מה שאני אגיב לך יהיה משהו כמו, וואי, גם אצלי לצוות לא הייתה שום סבלנות, וגם הבית חולים הזה ידוע בזה שאין להם סבלנות, הם סתם מפרסמים שהם בעד ויבק, כן. אבל בפועל אין לזה שום כיסוי. כן. או שורה של עצות. כן. מה היית צריכה לעשות? גם לי זה קרה, אבל עשיתי ככה וככה וזה, ואני ממש אמרתי לה מיילדת, אין מצב, אתם לא מכניסים, ובסוף בנס זה הצליח. הדוברת המקורית מרגישה עכשיו מאוד מובנת ולא לבד. אבל באמת, זה התגובות הנפוצות, למשל בקבוצת פייסבוק, תבוא אחר כך שורה של תגובות של, זה מזעזע איך שהם מתנהגים בבתי חולים, זה סתם כסתח, כן. בלי לדעת באמת מה קרה שם. גם בלי לדעת מה קרה, וגם נגיד, אנחנו לא שופטות אם זה היה קיסרי מוצדק או לא מוצדק. נכון. זה הכוונה של אמירה אמפתית, או של להיות עם מישהו באמפתיה, זה לא לשפוט אם זה נכון או לא נכון, אם היא צודקת או לא צודקת, תחשוב שהיא כועסת על הבן זוג שלה, אם הוא באמת עשה לה עוול או לא עשה לה עוול, אם באמת זה היה קיסרי מוצדק או לא קיסרי מוצדק, אם באמת הדולה הזאת עשתה בסדר או לא עשתה בסדר, זה לא הכוונה שלנו לשפוט. הכוונה שלנו היא להיות עם מי שמספרת לנו ועם הכאב שלה עכשיו על הסיטואציה הזאת. והזדהות לפעמים יכולה להרגיש ברגע הראשון כאילו כן נמצאים איתי שם. כי אני כל כך כועסת עכשיו על הצוות על זה, על מה שהוא עשה, שכשמישהו משתף איתי פעולה ועושה איתי את המסיבת השחרות ומלהיט לי את האש שלי, זה יכול ברגע הראשון להרגיש כאילו שבעצם רואים אותי. נכון. אבל בעומק זה לא באמת, לא עד הסוף. נכון, זה קצר מועד, הרבה פעמים אני אומרת, זה קצר מועד, זה כן. עוזר לרגע. זה עוזר לרגע, והסיבה שזה קצר מועד זה כי זה משאיר אותי עוד בתוך אותו מקום. אני חושבת שיש לזה נטייה לתקוע אותך יותר עמוק בתוך הסבל, במקום להיות איתך שם לרגע, ולתת לך את האפשרות, כשמתאים לך, ברגע שמתאים לך, לעשות את הצעד. בדיוק. אז מה יהיה תגובה אמפתית ליולדת אחרי הקיסרי השני? שזה נורא נורא מתסכל להיות עכשיו, אחרי קיסרי שני, וגם לפגוש את הדבר הזה שכל כך לא רצית לפגוש אותו, וגם להיות בתחושה שזה היה יכול להימנע. והתחושת פספוס הזאת היא בוודאי מאוד מאוד כואבת. כן, הרבה פעמים אני מרגישה שהאמירות אמפתיות הן עם 3 נקודות. אין בהם נקודה, ואין בהם גם סימן קריאה. כן. ולפעמים יש בהם קצת סימן שאלה. נכון. כי אם למשל זה לא דייק למי שמולך, אז היא תגיד את זה. נכון. ואז אפשר יהיה לדייק את האמפתיה. לפעמים אני אומרת למישהי, וואי, זה נשמע לי ממש מתסכל, והיא אומרת לי, זה לא עניין של תסכול, זה עניין של... ואז היא גם לעצמה מדייקת. מה היא מרגישה מזה? נכון. אז גם כשאנחנו מנסות להגיד אמירה אמפתית, מצד אחד זה כן לחשוב איך לעשות את זה, שזה על זה כל הפרק, ומצד שני לדעת שזה שיח. ואז אם זה פספס, לא תמיד מה שאנחנו נניח שהבנו, באמת הבנו. כן. אז מי שמולנו יכול לדייק את זה, ואני אוהבת שמתקנים אותי על אמירות אמפתיות, כי זה כאילו, הנה הזדמנות לדייק את זה יותר, ואפשר את זה, זה כאילו להעמיק את השכבות כן. של האמפתיה. אני חושבת שזה חשוב מה שאת אומרת, כדי גם לתת איזו תחושה מהפרק הזה, שזה לא, מן הסתם אנחנו לא כל הזמן יודעות מה הדבר הכי אמפתי להגיד למישהי או מישהו שבא אלינו עם קושי, כאילו נורא נורא מרגישה את זה כאימא, ברור לי שתמיד התשובה היא אמפתיה, אבל לפעמים אני לא אמפתית. אז שלא תצאו מהפרק הזה עם תחושה של, וואו, אם אתם לא אמפתיות, אתן לא בסדר, אלא יותר עם נקודות למחשבה כאלה של לחפש את המקומות, כשבהם עולה לך שאלה, על איך להיות עם מישהי, איך להגיב, איך לתמוך,
או איך להיות עם עצמך גם, או איך להיות עם הילדים שלך. מה יכול לעזור לך להיות בעמדה הפנימית שאת רוצה להיות בה? כן. וזה באמת, זאת עמדה פנימית כל כך נעימה. רגעים שאפשר, שאני יכולה להיות בעמדה אמפתית, יש איזה רגע כזה, כשהאמירה האמפתית או העמדה האמפתית שלך, שאת מביעה אותה, היא פוגשת את מי שמולך, יש שם איזה רגע בחיבור שהוא קסם, שהוא כאילו הזמן עוצר מלכת לשניונת. נכון, כן. זה משחל הלב. ממש, ממש. אני חושבת שחלק מהקסם הוא גם שממה שאני ראיתי הרבה פעמים, דווקא כשאת מוכנה להיות עם מי שמולך, איפה שהיא, בלי לנסות למשוך אותה החוצה, כמו בסרטון האמפתיה המפורסם של ברנה בראון, דווקא כשמוכנים רגע להיות עם האמא באמפתיה איפה שהיא, בתוך הרגע הזה של החיבור, אז היא בעצמה הרבה פעמים תמצא את הצעד הקטן הראשון שלה החוצה, בלי שאת צריכה למשוך אותה משם. בעצם לכולנו גם יש את זה, לכולנו גם יש את המשאבים הפנימיים, לכולנו יש גם את הכוחות הפנימיים שלנו, לכולנו יש גם את המקום שרוצה לצאת מתוך התחושה הלא טובה. אז הרבה פעמים הדבר הזה זה כל כך יפה לראות, שאת ניסית להוציא מישהי מאיפה היא מתעקשת. את מנסה להוציא אותה, היא מתעקשת. אבל. ואז את מוותרת על לנסות להוציא אותה, ואת אומרת, זה באמת תסכול שקשה להכיל, קשה לך להכיל את התסכול, זה כל כך, זה מטריף אותך. אז היא אומרת, כן! והדבר הבא שקורה, זה שהיא בעצמה זזה קצת. כן. דווקא כשאנחנו לא מחזיקות בשבילה את אבל, כן. נפתח איזו אפשרות כזאת בשבילה לזוז. נכון. למשל, בדוגמה הזאת, עם האישה אחרי הקיסרי השני, לפעמים אחרי שמישהו או מישהי מוכנים להיות איתם רגע בתוך האכזבה הממש ממש גדולה הזאת, אז פתאום האמא תגיד משהו כמו, באותו רגע לא יכולתי אלא ללכת לקיסרי הזה. כן, אולי היא תגיע למקום של השלמה יותר עם מה שהיה. כן, ויש משהו נורא חזק בהגעה הזאת בעצמך, כל אחד בעצמה למקום הזה, בלי שגררו אותי לשם prematurely, לפני הזמן. חד משמעית. תהליכי השלמה וקבלה יכולים לקרות רק כשהם יכולים לקרות, והם מבשילים בזמנם, אבל דווקא לא לנסות להאיץ בהם, זה מה שיכול לעזור להם לקרות. כן, הרבה פעמים. אני רוצה להגיד שגם אמירות אמפתיות, בגלל שזה עמדה פנימית, הן לא תמיד בכלל באות בצורה הספציפית הזאת. יש כל מיני סוגים של אמירות אמפתיות. לי הייתה פעם חוויה נורא נורא חזקה שליוויתי לידה, וזה היה מאוד לטנטי, אז אמרתי לה שאני אלך הביתה, כי אני גרה 8 דקות מבית חולים, וברגע שמשהו יקרה, שתגיד לי, אני חוזרת. אבל כשכבר קרה משהו, זה קרה מאוד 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 מהר, והיא ילדה תוך כדי שאני בדרך. ב8 דקות האלה, מקללת, ומרגישה אשמה עד עומקי נשמתי. ואחר כך, כשדיברתי על זה עם פם, אז היא אמרה לי, היא קודם שמעה אותי, אולי היא אמרה גם אמירות אמפתיות יותר קלאסיות, אבל באיזשהו שלב היא אמרה לי, וואי, דנית, איזה באסה שבדיוק באותו בוקר, איבדת את הכדור בדולח שלך. ומשהו וזה היה כל כך אמפתי, כי זה ראה את הכמיהה שלי שאילו רק היה לי כדור בדולח. והייתי יודעת מתי בדיוק הזמן הנכון לחזור. כן, איך הלכתי? כי אני הסרתי את עצמי. איך הלכתי? איך לא ידעתי? אבל לא ידעתי. וזה פגש את זה בצורה לא קלאסית, לא קשה לך שלא ידעת, כן. קשה לך שעשית שיקול דעת, כן. לא ידעת. משהו כזה, אלא זה מין מעט הומור, כן, והומור עצמי גם. כן, יש לי הרבה פעמים תלמידות שזה נורא משחרר אותן ומשמח אותן, שאמירה אמפתית לא חייבת להיות כפותה באיזה צורה מאוד מאוד ספציפית. היא לא צריכה להישמע כמו הדימוי שיש לנו על פסיכולוגית. מהנהנת. כן. פינת בועת סבון. הפינה שבה אנחנו לוקחות איזה מיתוס ועושות לו, פוף. אז היום זה לא כל כך מיתוס אפילו מעולם ההיריון והלידה. אני אפילו לא יודעת, זה מיתוס? כאילו, זה איזושהי, אני חושבת, שאלה כזו. של האם אמפתיה זה דבר שהוא מולד, או זה יכולת נרכשת, משהו שאני יכולה לסגל לעצמי. כן. האם זה או שיש את זה או שאין את זה, יכולות אמפתיות, או שזה משהו שאפשר ללמוד אותו תוך כדי החיים, ולהפוך להיות יותר ויותר אמפתית. נכון, זה מזכיר לי תלמידות שלי שאומרות, אני לא טובה בזה. כן.
אז מה את אומרת על המיתוס לשאלה? המיתוס אולי הוא, אם אין לך את זה, אז אין לך את זה. כן, המיתוס הוא, או שנולדת אמפתית, עם יכולות אמפתיות, או אין לך את זה. אין לך את זה, כן. אז מה התשובה האינטואיטיבית שלך לזה? וואי, ששניהם נכונים. שזה נכון שיש אנשים שיש להם יותר נטייה אמפתית, ויחד עם זה שזה, ואני יכולה לראות את זה אפילו על הדרך המקצועית שלי, שזה משהו שאפשר לסגל אותו יותר ויותר, ככל שאת יותר מתמקדת בזה. וגם שזה לגבי דיבור עצמי, נגיד, אני מאוד מרגישה את זה, ששנים היה לי דיבור עצמי מאוד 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 שיפוטי, ושעם הזמן עדיין, זה לא שהוא לא שם, אבל ככל שאני יותר ויותר מתרגלת דיבור אמפתי לעצמי, אז אני יותר בקלות מזהה דיבור שיפוטי, ויותר בקלות יכולה לעבור למקום אמפתי. כן, אני מאוד מסכימה עם זה. אני חושבת שכן יש איזושהי נטייה מולדת, אבל שללא ספק אפשר לתרגל. אני מקדישה פה את רוב ימיי בכל הקורסים לתרגול של אמפתיה. זה לא קל ללמוד את זה, בגלל שיש לנו נטייה ללכת, כמו שאנחנו אומרות בפרק, לעצות, לחיזוקים, להצדקות, לכל הדברים האלה, אבל בטח שאפשר לחדד את המודעות לזה, ולשכלל את זה. יש איזה מחקר שחילקו סטודנטים לשתי קבוצות, ונתנו להם לקרוא מאמרים פיקטיביים. לקבוצה אחת של סטודנטים נתנו לקרוא מאמר שטען שאמפתיה זה מולד, או שיש לך או שאין לך, ולקבוצה השנייה נתנו לקרוא מאמר פיקטיבי שאמפתיה זה דבר נרכש. ואז עשו להם מבחני אמפתיה. יש כל מיני מבחנים מובנים כאלה לאמפתיה, למשל נותנים לאנשים לראות תמונות של הבעות פנים ומבקשים מהם לזהות רגשות, כי חלק מיכולת אמפתית זה זיהוי של רגש, או עושים להם סימולציות כמו שאנחנו עשינו קצת בפרק, ואומרים להם מה הייתם אומרים כאן, לבן אדם הזה שחווה אובדן, שחווה צער, שחווה תסכול, וראו שהקבוצה של הסטודנטים שקראה את המחקרים שזה נרכש, הייתה יותר אמפתית. מה שאומר, קודם כל שזה נרכש, וחוץ מזה שזה שאת מאמינה שזה נרכש ממש ממש עוזר. אז אולי בעצם זאת המוטיבציה לפרק שלנו, כי אם היינו חושבות שזה מולד. כן, נכון. אז מה יש לעשות חוץ מלחפש איזה דולה אמפתית? כן, וזה גם לא התבוננות אמפתית כל כך, אני חושב שזה מולד. לא, אז לגמרי אני חושבת שזה חוזר לתשובה האינטואיטיבית שלך. יכול להיות שיש אנשים שזה יותר נגיש להם בקלות, אבל לגמרי אפשר לכוון לזה את המבט שלנו, ולהכיר את העמדה הפנימית, להכיר מה מפריע לנו לא להיות בה, כן. מה עומד בינינו לבין העמדה האמפתית, ולשכלל אותה. ונרחיב על זה עוד הרבה בשני פרקים הבאים. נכון, על הארכיטיפים. אז זאת תהיה פינה קצרה ולעניין. כן. חזרה לפרק. יאללה. עוד מרכיב שקשור גם לעניין הזה של שאמפתיה זה לא הזדהות יתר עם הבן אדם, וזה גם לא להצדיק אותו. אם אני אמפתית למישהו, או מישהי, זה לא אומר שאני בכך חושבת כמוה, הייתי פועלת כמוה, כאילו זה שאני יכולה להיות אמפתית למישהו או מישהי, זה לא באמת לשים את עצמי בנעליו ולהישאר לגור שם. אני חושבת שזה אחד הדברים שמונעים מאיתנו הרבה פעמים להיות אמפתיות. כן. כי אנחנו חוששות שאמפתיה אומר, אני מצדיקה אותה. כן. ואני לא יכולה להצדיק אותה בגלל סיבותיי שלי, כן. אז אני לא יכולה להיות אמפתית. זה המקומות שגם קשה לנו הרבה פעמים להיות אמפתיים בקונפליקט. בדיוק. שאם אני אהיה אמפתיה למי שאני בקונפליקט איתה, אז זה אומר שאני חושבת שבעצם היא צודקת ואני טועה. כן. וזה לא אומר את זה. לא, זה ממש שני דברים שונים. אפשר להיות אמפתית למישהי שאת הכי לא מסכימה איתה בעולם. זה קשה, זה מאוד קשה. אז בוא ניקח סיטואציה. כן. נניח, אמא טריה, עם תינוקת בת חודשיים, מספרת לנו שהיא נוסעת לכמה ימים עם אחותה, לחול. והצדקה, או אי הצדקה, הצדקה זה יהיה להגיד, וואי, את צודקת לגמרי, אסור לאבד את עצמנו באימהות, תיסי, כאילו... כל הכבוד לך. כן. ואי הצדקה זה יהיה להתחבר לאיזה מקום שיפוטי בתוכי, שאומר, מה? איך היא עוזבת תינוקת בת חודשיים? כאילו, איך זה יכול להיות? אסור לי לפרגן לה על זה. נכון.
ולהגיב אליה באמפתיה, יהיה קודם כל להבין קצת יותר מה עובר עליה, אבל למשל, לדוגמה, יכול להיות שהאמירה אמפתית כאן תהיה חיבור פנימי שלנו לרגעים האלה בחיים, שחייבים איזשהו רגע להתאוורר, להכניס לעצמי נשימה, להרגיש שיש לי עוד חלקים חוץ מהאימא שאני. כן. גם אם אצלנו זה לא היה מתעורר אחרי חודשיים, או לא התעורר אחרי חודשיים, או לא היינו נוסעות בגלל זה לחול. כן. ולהגיד לה את זה. תחבר למקום הזה, שאני מכירה מעצמי. כן, ולבדוק אם זה באמת זה, ולדייק אם לא. ואני חושבת, הדבר הזה הוא מוביל אותנו לאיזשהו חלק שהוא מאוד מאוד מרכזי ביכולת להיות באמפתיה, גם כלפי מי שאנחנו לא מצדיקות או מזדהות עם הבחירה שלה, וזה העניין הזה של לנסות לזהות מה הכוונה הטובה מאחורי הבחירה הזאת. כן. כאילו מה שאת אומרת בעצם על האישה עכשיו, הזאתי, זה כאילו זה להאמין במין האנושי קצת, ולהאמין שמאחורי כל מעשה יש כוונה טובה, שזה קצת כמו שדיברנו בדבר הטוב הבא, זה לא טוב אבסולוטי, טוב ורע אבסולוטי, כן? זה להבין שמאחורי כל מעשה שמישהו עושה, גם אם אני נורא לא מסכימה איתו, כנראה שיש לו כוונה טובה. כן, זה מונח מ-NLP שפם שאלה אל תוך לידה כמסע, והוא באמת מניח שלכל אחד יש איזושהי כוונה חיובית, טובה, להיטיב את המצב, ושאם מזהים את זה, זה מעשיר את היכולת האמפתית מאוד. כי האמפתיה היותר מוכרת, היא מה שהדגמנו יותר עד עכשיו, זה להכיר ברגשות, לתת להם מקום, לא לשפוט אותם, אבל אם אני גם מנסה להבין את הכוונה הטובה מאחורי זה, אז זה הופך את האמירה האמפתית שלי, לא רק אוי, אני רואה כמה קשה לך, אלא גם אני רואה מאיזה מקום טוב את באה. כן. אני רואה את הכוונה הטובה של הלב שלך. כן. וזאת חוויה ממש ממש טובה, שמישהו רואה את זה. כן. קשה לנו לוותר על הסתכלות שהיא דרך עיניים שיפוטיות, כי אני גם מחוברת לכושר השיפוט שלי. כושר השיפוט שלי גורם לי לבחור בחירות שאני גם שלמה איתם ושמחה איתם ורוצה אותם בחיים שלי, כן? ואז יש איזה קושי כאילו לוותר על המקום הזה, אל מול כשאני פוגשת מישהו שעושה בחירה שהיא מאוד מאוד אחרת משלי. כי זה מרגיש שכאילו אם אני אוותר על זה, אני אוותר על הזהות שלי. כן. מי אני אם אני אמפתית לאישה שעושה משהו שהוא נורא נורא אחר ממה שאני הייתי עושה? כאילו, יש בחירות שלוחצות לנו בדיוק על המקומות שאנחנו אומרים לעצמנו, אסור, אסור, אסור. ממש. ואז זה כאילו נראה לנו שאם אנחנו נהיה אמפתיים לבחירה כזאת, אז אולי גם אנחנו יכולים לעשות בחירה כזאת. זה להבין משהו מאוד עמוק, שההחלטות של כולנו מונעות ממניעים אנושיים דומים, למרות שהדרך שבה נבחר להגיע אל המטרה שסימנו לנו תהיה הפוכה. למשל, כולנו רוצות להיות אימהות טובות. אין אף אחת שאומרת, אני לא אכפת לי, אני אהיה אימא לא טובה. אבל מה זה להיות אימא טובה? התוכן של מה זה להיות אימא טובה, הוא יכול להיות ממש הפוך בין אישה אחת לשנייה. כשאני הייתי בתחילת דרכי הדולאית, שהייתה במקביל לתחילת דרכי האימהית, אז היה נראה לי מאוד מאוד חשוב, עד קריטי, שתינוקות כשהם נולדים, ככה אני רציתי בעצמי, וחשבתי שזה פשוט אבסולוטי שככה רוצים, שתינוקות כשהם נולדים, מניחים אותם ישר על אמא שלהם. בלי לנגב אותם, בלי לנקות אותם, בלי להוריד דם אם יש, לא, פשוט מניחים. אז אם הייתי פוגשת אמא, שאומרת לי, בשבילי חשוב שלא יניחו את התינוק עליי מיד, אני צריכה איזה רגע לעצמי, וגם שבבקשה ינקו אותו, ויעטפו אותו, ורק אז יביאו לי אותו. אחרת זה מגיל אותי. אז משהו בי היה מתכווץ. הייתי מרגישה שאם אני אהיה אמפתית אליה, אז אני מצדיקה את הדבר הזה, שבעיניי הוא היום ונורא, וצריך להימנע ממנו, וצריך להסביר לה, לתת לה עצות, ולהסביר לה למה זה חשוב, ושלל תיאוריות על זה. אבל בעזרת הלימוד של לידה כמסע, יכולתי לשאול את עצמי, מה הכוונה הטובה של האמא הזאת? שרוצה רגע לעצמה מיד אחרי הלידה. כמו האמא שרוצה רגע לעצמה בלנסוע לחול, האמא הזאת רוצה רגע לעצמה מיד אחרי הלידה.
כי מה זה ייתן לה הרגע הזה לעצמה? בעצם גם היא וגם אני רוצות את אותו הדבר אנושי, שזה שהרגע פגישה שלנו עם התינוק או התינוקת שלנו יהיה רגע טוב ומחובר. אני בשביל להרגיש את החיבור הזה, בגלל המבנה אישיות שלי, בגלל החינוך שלי, בגלל האמונות שלי, צריכה שיניחו את התינוק עליי מיד וכמו שהוא, והיא צריכה את ההפך, אבל מאותה כוונה טובה. נכון, ממש. טוב, אנחנו מתקרבות לסוף הפרק. ציטוט. אז בפינת הציטוט היום, ציטוט של שיר של חלי ראובן. שנקרא, היא אמרה לי הכל. בשעה שכל אחד הרשה לעצמו לייעץ לי מה לעשות, לתת לי פתרונות, להסביר לי מה עליי לומר, ואיך נכון שאחיה. בשעה שכל אחד הרשה לעצמו לחשוב שהוא יכול היה לנהוג טוב ממני, שהוא ודאי היה בוחר אחרת, שאני פשוט לא מבינה. היא רק העמיקה את המבט שלה בי ואמרה, ספרי לי עוד. וכל ילדותי קמה מרקדת לפניי. יש מילים שהן כמו טל בשביל הנפש, כמו ים בשביל שרב, כמו אמא בשביל בת. ספרי לי עוד. היא הרעידה את הסלעים שהנחתי על לשוני. כל גופי התארסל בין עיניה. אני החל שטף דיבורי, ואז לא יכולתי להפסיק. והדמעות גם הן לא. ואני פוחדת כל כך על הילדים שלי, עליי, על הבריאות. הלב שלי צריך היה להגיד, להעיד, להתרגל אליו שוב. בשעה שכל אחד הרשה לעצמו לומר לי, אין לך מה לפחד, הכל בסדר, יש דברים גרועים מאלו. היא רק התבוננה עליי ואמרה, ספרי לי עוד. עד שראיתי בבהירות את עצמי. עד שבא גל של שקט. זה כמו סיכום של הפרק שלנו. ממש. וכמו תמיד אנחנו אוהבות לסיים את הפרק עם איזשהו הצעה לקחת אתכן הלאה ליום יום שלכן, לחיים שלכן. אז יש לנו הצעה כזו. שפעם הבאה שאת מגיבה לחברה, או אפילו ברשתות, מגיבה בפייסבוק, או כותבת תגובה באינסטגרם, לשים לב, קודם כל מה התגובה האוטומטית שלך, מה בא לך לעשות? האם יש לך על קצה הלשון איזה עצה, או לספר על עצמך, או להגיד אפילו חיזוק או מחמאה, ואז גם לתרגל איזושהי אמירה מתוך העמדה האמפתית. כן, לשחק עם זה קצת, ולראות. יש לך טיפים לאיך לתרגל אמירה מעמדה אמפתית? לא כל הפרק זה טיפים איך לתרגל. כן, אבל את יכולה להמלק לנו את זה? וואה. לתרגל איזושהי אמירה אמפתית שהיא גם מכירה במה שהאדם שמולך מרגיש. מתוך הבנה של הרגש האנושי הזה בתוך עצמך, וגם, אם את יכולה, לזהות את הכוונה הטובה, את המקום שממנו הבן אדם הזה בא, ואז אם האמירה האמפתית גם כוללת את זה, אז מי שמולך יש סיכוי טוב שהוא או היא תרגיש נראית ומובנת ולא לבד. מעולה. טוב, אז אנחנו מסכמות. דיברנו היום על אמפתיה, ועל מה זה שיח אמפתי. פתחנו בשאלה על איך נראה שיח אמפתי סביב לידה ואימהות, ולמה הוא כל כך חמקמק וחסר בשיח התרבותי שלנו. דיברנו על הצורך שלנו בכלל באמפתיה, ולמה אנחנו בכלל נותנות לזה מקום ועושות פרק על זה, ועל איך כולנו רוצות ורוצים שיראו אותנו בעיניים טובות, ועל הפער בין מה שאנחנו מבקשות לשמוע, לבין מה שהרבה פעמים אנחנו בסופו של דבר פוגשות ושומעות ברשתות, בשיח במעגלי אימהות, בין חברות. פירקנו מהי אמפתיה וגם מהי לא. היא לא עידוד ועצות, היא לא חיזוקים ומחמאות, היא לא הזדהות יתר ולא הצדקה. היא כן לראות את האדם מנקודת המבט שלו, להיות רגע בנעליים שלו, לתת לו תחושה שהוא מובן, לפגוש אותו איפשהו או אותה. דיברנו על הכוונה הטובה מאחורי כל פעולה, ואיך זה עוזר להבין אותה כדי להיות יותר אמפתיות. ובפינת בועות סבון דיברנו על המיתוס שאמפתיה היא איכות מולדת, אל מול האם היא משהו נרכש. זהו, אנחנו מקוות שנהנתן, שזה עניין אתכן, שלמדתן משהו, או העמקתן במשהו שמעסיק אתכן,
שאתם שמחות מהעונה השנייה כמו שאנחנו. כן. הן מוזמנות ממש לכתוב לנו, להגיב, להעלות דברים שעלו לכן, מה שאתן רוצות, אנחנו ממש שמחות לשמוע מכן. אז תודה שהייתן איתנו, תודה דנית. תודה רבה אור. נתראה בפרק הבא. תודה שהייתן איתנו בפרק של לידה כמסע. אם משהו בפרק נגע בכן או עורר מחשבה, נשמח שתשתפו אותו עם מי שצריכה לשמוע. אפשר לשמוע אותנו בספוטיפיי, באפל מיוזיק, ולעקוב אחרינו באינסטגרם. ואם יש לכם שנייה פנויה, נשמח שתדרגו את הפודקאסט, כדי שעוד נשים ואנשים יוכלו למצוא אותנו. ועד הפרק הבא, תהיו רכות עם עצמכן. צעד צעד.